היי, שלום וברכה. בהמשך לשיחה, לשיעור שלנו הקודם, הזכרנו את י' שבט בעזרת השם יהיה ביום שבת. הסברנו שההכנה לקורבן פסח ודם מילה היה שבעשירי בניסן החזיקו את השא מחוץ לבית, שזה היה עבודה זרה של המצרים. היה להם 4 ימים להסביר לשכנים מה הם עושים עם השא בדלת, והיו צריכים להסביר להם 4 ימים שהם הולכים לשחוט את העבודה זרה שלהם. העבודה זרה שלהם זה מסירות נפש בעצם. חוץ מזה שזה ישריש אצלהם בלב, להוציא אותם לצאת, סור מרע, לצאת מעבודה זרה, הם גם מסכנו את עצמם, פשוט שיכולו להרוג אותם. מישהו בא להרוג את העבודה זרה שלהם, לשחוט את העבודה זרה שלהם. זאת אומרת, ההכנה לפני הכניסה, לפני המבצע, לפני הגאולה, יש את הנתינה והפתיחת דרך לכל העניין הזה על ידי מסירות נפש. האדמו"ר הריי"צ, כל חייו היה במסירות נפש. לא שהיה לו עניין מיוחד למסור את הנפש, שזה באופן עצמאי, שהוא רצה למסור את הנפש, לקדש את השם שמיים, כמו שרבי עקיבא אמר, שתמיד חיכה למסור את נפשו, וברוך השם הגיע לידיו, הזדמנות האדמו"ר הריי"צ לא היה בביזנס הזה למסור את הנפש, הוא היה בהפצת המעיינות. יש עוד מקרה של הבית יוסף, שחשב שהוא יזכה למסור את הנפש, והוא לא זכה, ונתנו לו לכתוב את השולחן ערוך. זאת אומרת, יש עניין במסירות נפש בפני עצמו, אבל העניין של אדמו"ר הריי"צ, המסירות נפש שלו הייתה מעל ומעבר בשביל להפיץ את היהדות. אז כמו בצד השני ברוסיה, שהיה הפצת המעיינות שהרגו שם לא עלינו, הרבה חב"דניקים נהרגו, נזרקו לברות או קיבלו יריעה בראש חס ושלום בשביל הפצת המעיינות. כאן בעולם המערבי, שכולו חסד, עם כל הבלגן שיש, לא נשתדל קצת יותר ממה שאפשר. הרי מסירות נפש על נושא מסוים זה לא ראש בקיר, זה לא להיכנס בראש בקיר. ראיתי פעם שיחה של רבי, שהרבי מסביר שהמסירות נפש זה לא לקפוץ מהגג. הכוונה היא שזה יהיה מונח בנפשך, שתוכל לעשות הכל, וכאילו שזה הדבר שתעשה, ששום דבר לא יפריע לך. ההרגשה וההנחה, אני חושב אולי ככה, כמו ההסבר של ההבדל בין אמונה לביטחון. מה, ביטחון זה בן אדם טמבל? אמונה, כולם מאמינים בהשם, וביטחון בהשם זה כאילו שיש לך את כל מה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את הכל, ואתה רגוע כמו יש לך $1,000,000 בבנק. מה, אתה לא נורמלי? פסיכי, מה, אתה לא מציאותי? חס ושלום, חס ושלום. האמונה היא, הביטחון, היא כל כך חזק, שזה מצליח להשפיע על המידות, אתה רגוע. וזה עצמו פותח את הצינור. למה? כי הקדוש ברוך הוא ככה ברא את הטבע. כי כמו ראי, מידה כנגד מידה. והרי הקדוש ברוך הוא יודע כמה רגוע אנחנו, כמה המידות, אז אותו דבר במסירות נפש. כשהולכים עד הסוף, השורה התחתונה, הדרך, הפוקוס, הטרגט, המטרה, ועל ידי זה נפתחים בדרך הרבה דברים נופלים. אתה חשבת בהתחלה אולי לא ללכת בגלל שיש כאלה וכאלה מנויים ועיכובים, להישאר בישיבה ללמוד או להתעסק עם עצמך ולא להתעסק עם אחרים. עדיף לי להיות יותר, להעלות את עצמי. לא. תיכנס ישר, אתה תראה שאפילו שאתה תלמד עם אחרים או תעשה דברים טובים לאחרים, אתה עצמך תרוויח. פתאום הראש חי פתוח, מבין יותר, דברים נעשים יותר, דברים יותר קלים. אני אומר את זה בכל שגם אני אשמע. בדידיה ועובדה. אני אומר, זה קורה לכולם, האנשים לא מאמינים לזה עד שזה קורה להם. בהתחלה זה קשה, כי אתה צריך לשבור את הטבע, זה לא טבע אנושי, לעשות דברים אחרים נגד הרצון שלך ונגד הרגילות שלך, אבל אחרי שאתה עושה את הדברים האלה ומתחיל, תתחיל קצת, אתה תראה שהדברים בדרך מתיישרים, הדברים נהיה יותר קל. אז בעזרת השם אולי נקבל באמת במסירות נפש הגדולה הענקית של האדמו"ר הריי"צ, השריש בנו, לקח את כל הכוחות של הרבי מאבא השם תבד עלינו עד הדור האחרון לרבי שלנו, ונתן את זה בהפצת המעיינות הכי גדולה, ופיזר את זה ונתן כוח לשלוחים, לחסידים, לאנש, לכולנו לצאת בדרך הזאת. ותראו, כמה שנשתדל יותר, תראו שזה יותר קל. אני אומר, חוזר ואומר, זה נראה כאילו פשוט, אבל להתחיל זה קשה. אבל כשמתחילים בעזרת השם, הרבה דרכים נפתחים בלי שאנחנו נרגיש. יום טוב.